קודם כל שלום לכולכם, תודה שאתה פה, כן. תכף נגיע לזה. שאלה מצוינת. קודם כל תודה שבאתם. אני ערן, אני אעביר את ההרצאה הזאת. אני מסתכל את זה בתקציבים. אני ערן, אני מסתכל את תפקידים 20 ומשהו. מה זה משחק תפקידים? קודם כל משחק תפקידים זה משחק קבוצתי שמגיעים בו דמויות. הדבר הראשון בזה הוא בעצם חלק המרכזי, זה משחק שמשחקים אותו קבוצה, לא משחקים אותו לבד. ומה שעושים פה זה לגלם דמויות. מה זאת אומרת לגלם דמויות? זה לומר, אני משחק את הציבות, היא יכולה להיות דמות של קורא, או דמות של קורא, זה יכול להיות אין איזושהי הנחה פנטסטית, וזה יכול להיות איזשהו בן אדם שקורא לו משהו בחיים שלו. במשחקי תפקידים אנחנו בדרך כלל מתחלקים למישהו שהוא מנחה ולאחרים שהם שחקנים. מנחה הוא מי שבדרך כלל אחראי לארגן את המשחק ולהכווין אותו, הוא מתאר את העולם, ואחרים הם עושים שחקנים שמשחקים בתוך העולם הזה. לכל אחד מהם בדרך כלל יש דמות משלו, שהוא מוחליט מה היא עושה, ויש כל מיני דברים שאנחנו הרבה פעמים משתמשים בהם, כל הדברים שאני אומר פה הם קצת הכללות ואפשר למצוא יוצאי דופן בכל דבר, אבל בגדול מה שמשתמשים בו זה כל מיני כלי כתיבה, ספרים, קביעות, מיניאטורות, אפשר להמשיך מפה עוד ועוד כמה שרוצים מה שמוביל אותנו. אחד הדברים המרכזיים שמשתמשים לנו במשחקי תפקידים זה שיטה. שיטת משחקי תפקידים זה משהו שמכתיב את החוקים של המשחק. אם אנחנו משחקים מונופול, כדוגמה, אז יש את החוקים של המשחק. כל אחד יתרום מגלגל שתי קוביות, הולך כמה שהוא הולך, ועושה את מה שקורה במשבצת שהוא מגיע אליו. גם במשחק תפקידים, בדרך כלל, יש חוקים הרבה מהאנגלים בשיטה של המשחק. עוד דבר שיש במשחק זה עולם. אם אנחנו אומרים שאנחנו משחקים ביחד איזשהו משחק מדמיין, יש לנו איזשהו עולם דמיוני שאנחנו נמצאים בתוכו. זה יכול להיות העולם של שר הטבעות, זה יכול להיות עולם של העתיד הרחוק, איזשהו עולם דמיוני כלשהו, יכול להיות העולם שלנו כיום, בגדלים קטנים, מה שמעניין אותנו לעשות בעצם. פחות מזה, אנחנו יכולים לדבר על ז'אנר, שירון, אנחנו יכולים לדבר על ז'אנר, שבו אנחנו עושים את המשחק שלנו, יותר דומה לסרטים או סדרות, אם יש סרטים שמתמודדים בעיקר בפיקשן, קרבות וכולי, ויש סרטים אחרים שיכולים להתמקד בחקירה, אז גם המשחק שלנו יכול להתמקד בדברים שונים. ותלוי מה אנחנו רוצים לשחק ומה מעניין אותנו. אנחנו משחקים, מחלקים משחקי תפקידים מכמה סוגים שהם נראים שונה, כמו זה. אחד הסוגים זה משחק תפקידים שולחני. קוראים לו ככה כי בדרך כלל יושבים מסביב לשולחן שמשחקים אותו. במשחק תפקידים שולחני אנחנו כל אחד מתאר בעצם את מה שהדמות שלו עושה, המנחה מתאר את העולם, את מה שהאנשים האחרים בעולם עושים, ובדרך כלל אנחנו משתמש בלפים בשביל לתאר דברים מסוים, זאת אומרת, התמוריות שלנו, משתמש בקוביות בשביל שיהיה לנו קצת מעניין, אבל בגדול הפעילות העיקרית שאנחנו עושים היא לדבר אחד עם השני, ואנחנו בדרך כלל נשב מסביב לאותו שולחן. סוג אחר, אבל כולי זה משחק תפקידים חי. זה משחק תפקידים חי זה שאני לא אומר מה הדמות שאני עושה, אני עושה. במקום לומר שאני מנופף, אז יכול להיות שיש לי חרב ואני מנופף אותה. ויש כאלה שמשחקים את זה שזה ממש נכון ויש כאלה שעושים את זה יותר בכאילו, וכל אחד עם משהו מעניין, אבל בגדול הרעיון הוא שממש משחקים את זה כמו שעומדים על במה של תיאטרון, וחלק משמעותי מזה זה העובדה שיש לנו גם תלבושות שגורמות לנו להרגיש שזה יותר אמיתי ויותר לחיות את זה. עוד סוגי משחקים זה דברים שהם בזכות האינטרנט, אז אנשים יכולים לכתוב טקסט,
שלו הכי נעים לכתוב הודעות בפורום, בעצם כל אחד מתאר בקורו, או יש לו מאוד מבינים את זה, את מה שהוא עושה. אחד הדברים שאפשר לעשות, טוב, לא כמו שאני עושה, היה גם דברים נוספים בעולם. אחד הנתונים זה שמשחקים בפורמט הזה הם אמיתיים יותר, כי זה לא שכולם יושבים ביחד ומסתובבים בפורמט, נכון? כל אחד בזמנו, מתי שהוא רוצה, יכול לכתוב משהו. אז זה כסף שלנו יותר איתי, וזה תפקיע על ההתנהגות של הדברים. עוד משהו נפלא שהאינטרנט הביא לנו זה וידאו צ'אט, קצת כמו משחק שולחני, אני שלא צריך להיות באותו מקום. אפשר לדבר בוידאו צ'אט, זה קצת משרת מהאספקט של משחק שולחני ומשחק דומה. משהו שאני לא מתייחס אליו כרגע, אבל כן הרבה פעמים קוראים לו משחקים תפקידים, זה משחקי תפקידים במחשב. זה משהו שצמח מתוך משחקי התפקידים שם בשנות ה-80. מה שקרה זה שבעקבות החברה של משחקי תפקידים שולחניים, אנשים רצו לעשות משחק מחשב שיהיה כמו זה. זה היה שני דינים, זה היה משחק תפקידים כמו מחשב. ההבדל העיקרי כאן זה שזה לא בעצם פעילות חברתית, כי זה משחק שמשחקים לבד במחשב, וזה אחלה, אני לא אוהב את זה, אבל זו פעילות שהיא בעיקרה מאוד שונה. היא לא פעילות חברתית, ולכן היא מתנהגת מאוד אחרת ונראית מאוד אחרת. ועולם שהוא קצת לא שאין השפעות, אבל הוא קצת רחוק יותר. בדרך כלל, כשאנחנו אומרים משחקים תפקידים, אנחנו לא מתייחסים לזה. קצת על ההיסטוריה של משחקי תפקידים, זה לא קריטי שלנו ברחוק קצת להשאיר אותם. אז באיזשהו מובן משחקי תפקידים זה משהו שהוא טבעי לבני אדם. פעם ילדים קטנים מספרים כל מיני סיפורים ביחד. שני הילדים שלי אתמול, אחד מהם היה צ'אריזארד, והשני היה קפטן אמריקה, והיה להם משחק שבו זה עושה ככה, והוא עושה ככה עם המגן, והיה להם מאוד כיף ומאוד נהנו. הם בסופו של דבר סיפרו ביחד, שיחקו אותו, היה נהדר. ההבדל העיקרי בדבר הזה לבין משחקי תפקידים כמו שאנחנו מכירים אותנו כיום, זה שאין להם חוקים. כן, ואז נורא קשה להם להחליט האם שהוא מתנהג בסדר או לא מתנהג בסדר, ואז הוא מריא, שקורה. אבל זה איזושהי פעילות שהיא נורא טבעית ואפשר לקרוא את זה. המקום למשחקי התפקידים כמו שאנחנו מתייחסים אליהם כיום, מגיע ממשחקי מלחמה. ומשחקי מלחמה, מי שלא מכיר, זה כמו שחמט, יותר מתקדם, הרעיון הוא כשאתה נמצא אימון למצביעים, יש איזשהו לוח גדול, זה יכול להיות ארגז חול גדול, זה יכול להיות ממש צבא שטח, ולכל אחד יש את החילות שם, עם חוקים מאוד מאוד ברורים, איך הם מבינים, שאמורים לדמות את המציאות, ואז כל אחד יכול להחליט מה שהוא עושה, כאילו שהוא היה מפקד מסתכל, זה נותן להם אפשרות להתאמן בעצם. זה משחק שבמקור שלו הרבה אנשים שיחקו אותו גם להנאה, משם הגיעו גם משחקי המיניאטורות שיש כיום, אפשר למצוא אותם כאן למטה, ובמקור גם שלהם, שם בדיוק זה. ומה שקרה זה שמזה מישהו שאל את השאלה, מה קורה אם אני לא אפקד על צבא שלם, אלא תהיה לי דמות אחת. ואז זה כבר דגל מאוד דומה למשחקי תפקידים שאנחנו משחקים כיום, והמודל הזה המציא בעצם את זה. כן. אמרת משחקים מלחמה, כי מה הסדר גודל של הדבר הזה היה בלוח כמו לוח שחמט? בדרך כלל זה משמעותית יותר גדול, אם תראה למטה אתה תוכל לראות את משחקי מיניאטורות שזה מאוד מאוד דומה לזה. מיניאטורות אני מכיר. זה הסדר גודל, כן. זה שולחן גדול, עם... לפעמים רואים את זה גם בסדרות שמדברות על... מהביניים. על דברים שאומרים מהביניים, זאת אומרת, פנטזיה שהם אולי יותר רבעים. לא יודע, אם ראית משחקי כסף, יש להם שם לפעמים לוחות מלחמה. מאוד דומה. אוקיי, אז ב-1994 בעצם יוצא לראשונה מבוכים ודרקונים, משחק התפקידים הכי ידוע, והראשון, שהוא מכין בעצם את האלמנטים שאנחנו מזהים כיום משחקים תפקידים שולחניים, והוא מתחיל לאט לאט לתפוס. בשנות ה-80 יש פריחה די גדולה, גם במומחים ודרקונים עצמם, גם להרבה שיטות אחרות, גם הרבה שיטות אחרות, מתרגמים לעברית, ב-89, יש השפעה תרבותית, השפעה תרבותית, משמעותית, גם בסטורטליגיה, כמו שאמרנו קודם,
פיסי מחשב. מצד שני, זה היה שכן קפץ, והוא חטף גם איזושהי ביקורת מקבוצות דתיות בארצות הברית, כל מיני דברים על זה, שפתאום מורים דתיים מצאו ספרים של הילדים שלהם עם כל מיני שדים וסתנים ורחשים, כל מיני דברים שנראו להם מאוד מאוד לא טובים, ניסו להדביק בערך כל דבר רע שאפשר למשחקי תלמידים, היה איזושהי תקופה שהייתה לזה השפעה משמעותית, והיום אף אחד לא מתייחס לזה יותר מדי, אבל זה היה חלק משמעותי למי ששיחק באותו תקופה. בשנות ה-90, אז אנחנו רואים כבר עלייה מאוד חזקה של משחקי מחשב, לא רק משחקי תלמידים, כאלה של משחקי תלמידים, אלא באופן כללי, משחקי מחשב שעשו הרבה יותר, משחקי תלמידים כמו מג'יק בעצם ייצאו בזמן הזה, ובעצם הוזמו על פרק תוכל מבחינה כלכלית, מה שצמצם את השוק. מצד שני, אנחנו רואים כאן תומך של סגנונות משחק שהם מצד שני, כמו שנקרא עולם האפלה, דאטמס, בעצם יוצא בתקופה הזאת, ואנחנו רואים שיש כאן קצת יותר התגנות גם ברמת הכתיבה של המשחקים עצמם. בשנות ה-2000, אז אנחנו רואים עוד אבולוציה של התחום, שנובעת לדברים חיצוניים. הדבר הכי משמעותי שקרה זה שפתאום האינטרנט התפתח למצב שבו להעביר ספרים דיגיטליים הפך להיות אמצעי הפצה משמעותי, בניגוד לתקופות קודמות שהדברים כמעט אך ורק בספרים פיזיים. זה אומר שהעלות של להוציא שיטה תהיה נורא נמוכה, כי כל אחד יכול לפתוח מבית המדינים, להמציא שם איזה משחק שהוא רוצה, לשמור את זה ולהפיץ. אז מצד אחד זה אומר שיש הרבה יותר אנשים שיכולים לעשות משחקי תפקידים, זה נותן מגוון באמת עצום, כולל כל מיני דברים מאוד מאוד נשקים. ועוד דבר שקרה בתקופה זה שהוציאו מהדורה של מפתחים ודרכונים עם חוקי אופן סורס, שזה בעצם אומר שהם נתנו רשות לכל מי שרוצה להשתמש באיזשהו מערכת חוקית של החוקים שלהם. החלק הבסיסי של החוקים היה פתוח לכל מי, מה שאומר שכולם היו יכולים לכתוב עוד תוכן לחוקים הלוחמים. זה נתן להם הרבה מאוד תוכן בעצם של תוכנים להם כמי שנבחרת במקום נתון. אפשר להתפתח עם סוף השבר ויש להם מעולות, אבל זה כבר דיוח. מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זה עלייה מחודשת של מפתחים ודרכונים. תמיד היה המשחק הכי פופולרי, אבל הוא קצת ירד לפני זה בשנות ה-2000, עכשיו הוא עולה בחזרה. זה גם אומר שכל התחום כולו נהיה יותר פופולרי, זה כולל שוב כניסה לכל מיני מדיות פופולריות אחרות. אבל זה גדול שוק גדל, שזה נחמד למי שרוצה דברים שוק. כן. אתה יכול לתת עוד סוגים של משחקי אינדי, לפני שבאה מסוימת? אז משחקי אינדי זה בדרך, עכשיו אין לזה הגדרה פורמלית, בדרך כלל זה דברים שאנשים כותבים בעצמם, ולא איזושהי חברה מוצלת, ובדרך זה יכול להיות אחרי מיני דברים שהם חוקים מיוחדים למשחק אחד של שעתיים, שיכול תאר סיטואציה מסוימת בלבד. כן, שזה בדרך כלל לא משהו שהיו מוציאים בשיטה, כי להוציא שיטה היה דבר יקר. וגם ספר, אם אפשר לקנות, זה היה דבר יחסית יקר, אולי רוצה לקנות ספר. יקר למשחק של שעתיים, שמוכרים ספרים דיגיטליים, ואפשר לקרוא אותם בזול, או אפילו בחינם, אז פתאום כל המצב הזה משנה, אפשר לעשות דברים שלפני זה לא היו הגיוניים. אוקיי. אשמח לדבר איתם קצת על דמויות. אז בהרבה מאוד משחקי תפקידים משתמשים בקוביות. למה? גם כי זה כיף לגדל אותם ולחכות לראות אם זאת תוצאה טובה או לא. המתח הזה הוא מתח מאוד נחמד. זה גם דרך כלשהי בעצם למדל את זה שאנחנו לא תמיד מתמודדים, כי אנחנו רוצים לחיות באי ודאות. אז הקוביות נותנות לנו אי ודאות במשחק שלנו, כמו שאנחנו לפעמים, כמו שיש לנו בעולם, ועל המשחק הוא קצת יותר אמיתי. בדוגמה, כן. איזה אחוז זה מזל ואיזה אחוז זה שכל? אז בגדול, כמעט בכל משחקי התפקידים, הוא מהשכל הרבה יותר משמעותי.
כשאני מחליט כבר לבצע פעולה שיש מקוביות, בדרך כלל אני יודע מה בערך, לא בדיוק, אבל בערך הסיכויים שלי, וגם בדרך כלל הרבה לפני זה הייתי יכול לחשוב על הרבה אפשרויות אחרות. כן, כלומר, אם בשביל להציע לפגוע או אייב שאני צריך לבצע מקוביה, אז אני גם בדרך כלל יודע כמה בערך אני צריך בשביל לפגוע במובן, אני יודע מה הסיכויים שלי, וגם אני יכול עוד לפני זה לחשוב אם בכלל רוצה להיכנס איתו לקרב או לעשות משהו אחר. זה קצת שונה ממשחקים כמו כמו שח או כמו שש-בש, כן? כי אחד הדברים הגדולים של משחקי תפקידים זה שהמשחק הוא לא סגור, אין סט סופי של אפשרויות. תמיד מישהו יכול לבוא ולהמציא משהו שהוא אף אחד לא ציפה עליו ולעשות את הדברים בדרך כלל, כי בסורת הוא מדברים על אנשים שמסתובבים ועושים דברים, אז הם יכולים לחשוב כל מה שעולה להם בראש. כן? אז בדרך כלל יש את הטיל הגדולי שעליו מצפים, מהניסיון שלי לעיתים רחוקות זה מה שקורה. אני פשוט עיוורת לחלוטין. אין בעיה. אז בדרך כלל, כאילו, כמות מסוימת של אנשים אפשר להוסיף ולהוריד. מה שמקובל בדרך כלל זה שיש בערך 5 אנשים שיושבים מסוימים שלך, פשוט כאילו, כמות הגיונית לשיחה. בסופו של דבר שיחה. ואז כל אחד אומר מה הוא רוצה שם, מה הוא רוצה שהדמות שלו תעשה. כן, ואז הוא יכול לומר, מישהו מתאר, מה, אתם מגיעים לעיר, אבל היא במצור, ואי אפשר להיכנס פנימה. מה אתם עושים? אז השחקנים יכולים לחשוב על כל מיני דרכים שבהם יכולים להיכנס פנימה. כן, אז זה יכול להיות להילחם את דרכם פנימה, אז לא יודע. אלא אם כן, בסיכוי טוב, לא עברה, פתאום, אני אפשר לעשות את זה. כן, אפשר לעשות את זה בדברים אחרים. שאלת פולו-אפ, מה המספר המינימלי של משתתפים בזה? כדי משוכנים את זה? 2, אחד מומחה ואחד שחקן. זה לא בדרך כלל... זה לא משנה, זה לא מה שבדרך כלל עושים, כי אני כשאני נפגש עם חברים שלי, רוב הפעמים אני נפגש רק עם אחד מהם, אז... אבל בהחלט אפשר לעשות את זה. זה לא המספר המקובל בנו על זה, אבל אנשים עושים את זה, זה בהחלט אפשרי. עוד שאלה אחת אחרונה, אני יודעת שאתה לא יכול לענות אליה. יש לך איזשהו אזור של סורס של מידע לגבי כל הנושא הזה, מגישה הסוציולוגית שלו? אני אשמח לדבר איתך אחרי אחת. תודה. אוקיי, אז נחזור לנושא הקוביות. אז דיברנו על זה ש... הוא יותר כיף לגלגל, זה גם עוזר לנו לזה שהעולם ירגיש לנו קצת יותר אמיתי, שאנחנו לא יודעים מראש שאנחנו לא שם נצליח ולא נותן לנו סיכון שזה בכלל. אלה הקופיות העיקריות שמשתמשים גם בדרך כלל, במוצרים דרכונים, גם במסיכים כאילו שולחנים אחרים, משתמשים בדרך כלל בקופיות האלה. יש, כן. אני רק רוצה לדעת, אפשר להשתמש בכל סוג של קופיה, כן, אני זהו מה שאני קוראים לך, אני קוראים לך, וזה, בהחלט. אז יש להם 6 סוגים של קוביות. 6. לכל אחד מהם יש מספר אחר של פאות. 4, 6, 8, 10, 12, 20. בדרך כלל קוראים להם לפי קוף, ומספר הפאות שלהם. כלומר, קוביה עם 4 פאות היא קוף 4. קוביה עם 6 פאות שלהם. קוביה רגילה שכולם מכירים היא קוף 6 וכולי, באנגלית קוראים לזה D, ואותו דבר, זה קיצור של קוביית 4, קוביית 6, קוביית 20 וכולי. והרגע, מלבד קוף 10, הם כולם קופים מהפתאום. זה לא משנה. יש עוד כל מיני קוביות, זה סתם דוגמאות, יש שיטה שאוהבת את כל הדברים האלה, זה למי שמגניב אותו. וזה גם אלמנט של אספנות, כל מיני, יש כל מיני כל מיני קוביות יפות, אבל זה לא ראש שכולם צריכים. כן. האם קוביות במשחק תפקידים חייבות להיות מאוזנות? בגדול רצוי, זה מה שבדרך כלל עושים, כי אנחנו מניחים שהקוביות שלנו מאוזנות כשאנחנו חושבים עליהן. אמר לך שכולן מאוזנות בדיוק כנראה שלא, כי אף אחד לא ישקיע את הכסף שלו, רוב האנשים. לא ישקיעו את הכסף שדרוש ולוודא שכל הקוביות שלהן בדיוק בדיוק מאוזנות. מה עשו את הקוביות מאוזנות? קוביות מאוזנות זה קוביות שהסיכוי לכל
הפעולות של מעלה, הוא זה. שהשטח של כל הפעולות זה. לא, זה גם משתלית אבל. זה סיפור לא פשוט כל העסק הזה. למי שרוצה להיכנס לזה. לא. אוקיי, אז אני רוצה קצת לדבר על השיטות. בגדול, שיטות מוגעות בספרים, וכשאנחנו מדברים על שיטה, כדוגמה מוכרים ודורפים, שהשיטה הכי מפורסמת, אז היא נותנת לנו כל מיני דברים. כן, הם בדרך כלל באות עם עולם משלהם, הם גם נותנות לנו איזושהי תחושה שאנחנו רוצים שיהיה למשחק. כן, אם אנחנו משחקים מוכרים ודורפים, ב-90 ומשהו אחוז מהפעמים אנחנו משחק גיבורים שהולכים להילחם באיזושהי תקנה, בעולם פנטסטי. כן, אפשר, אבל לא סביר לעשות דברים אחרים מאותה שיטה. כן, אפשר לשחק משחק דיפלומטי במובחים ודרכונים, היא פחות בנויה לזה. כן, אפשר לשחק מובחים ודרכונים בעולם של מדע בדיוני, היא פחות בנויה לזה, פחות עתים לזה. בשביל זה יש כל מיני שיטות, לא רק כי אחת יכולה להיות טובה מאחת, אלא גם כי נותנות דברים שונים. פאת'פיינדר היא שיטה שמבוססת על הרישיון הפתוח שמבוכים ודרכונים נתנו פעם, ובעצם פונה מאה, כי דומה יחסית מבחינת פרשים, אבל מתכננת לעשות היא קצת יותר מורכבת, היא נותנת יותר עומק למחשבה. לשאלתך, מה זה מה בעצם ההבדל? זה אומר שהקוות שם יותר מסובכים, יש יותר חוקים. יש יותר אפשרויות למה שאפשר לעשות, זה תלוי למי שמעדיף את המשחקים היותר מורכבים והפחות מורכבים. זה המתקדמים. זה מתקדמים. שוב, זה יותר עניין של העדפה. אף אחת מהן היא לא במיוחד פשוטה, אבל פאת'פיינדר היא יותר מורכבת. פאת'פיינדר יותר מורכבת טכנית? כן. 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 עולם האפלה. לצאת בשנות ה-90 הוא עולם של פנטזיה אורבנית. אפשר לשחק אנשי זאב בעולמנו, ברכבים בעולמנו וכדומה. וגם בגלל האופי הזה הם שיטה שקצת פחות נוטה לקרבות, כי אם אנחנו בעולם פנטזיה יכולים ללכת ללחם באורקים הרעים, אז אם אנחנו מדברים על זה שאנחנו חיים לכאורה כאן בתל אביב, אבל קצת אחרת, אז אנחנו כנראה לא נרצה להרוג את זה שבאמצע הרחוב. זה לא דבר הגיוני לעשות. למרות שלפעמים זה מתחשב. שדורן, שתורגמה פעם, אני כאילו מצלמים, אבל אני לא חושב שיהיה יותר מדי כעסים תרגום של העברית כרגע, זה מדברת על עולם של מדע בדיוני עוד כמה עשר שנים קדימה. יש כל מיני טכנולוגיות שאין כיום, אבל יש גם קסם בדרקונים. כל הפקולו, קריטו של פקולו, מבוססת על מבוססת די גדול של אימה, שהשנים בהם נכתבו בתחילת המאה ה-20, ובעצם כל הסיפור הזה בז'אנר של אימה, וגם השיטה מכוונת לשם. חלק מהמשחקים שם הם בתחילת המאה ה-20, יש כאלה גם בתקופות אחרות, אבל מה שמאחד את כולם זה שהסיכוי של הגיבורים שלנו לנצח ולשרוד את היום הוא הרבה פעמים לא גבוה. וזה נותן איזשהו סוג של סיפור אחר. גורל, גורלית פייק, היא שיטה שהיא קצת שונה מפה, השיטה לב איזושהי באה בלי עולם. היא שיטה גנרית, מה שנקרא, יש לה חוקים, אבל אין איזשהו עולם שבאיתה, יש כל מיני עולמות שאפשר לשחק שם, היא כן מכוונת לסגנון מסוים של משחק, משחק של גיבורים אקטיביים שלהם, שאנחנו מתעניינים גם בחיים האישיים שלהם, וגם שם יש דרמה, אבל היא בנויה להתאים לכל מיני עולמות, אז היתרון זה שאפשר להנביש את זה על איזה עולם שאנחנו רוצים. אלה הדברים שהיה לי חשוב לבוא עליהם. יש לנו עוד לא מעט זמן, אם אתם רוצים לשאול עוד שאלות או לדבר על איזה שהם משחקים שאתם רוצים לשחק. אני מלאה שאלות, כי יש אנשים אחרים. אנחנו מתחילים לשאול שאלות, אבל אני רוצה לשאול
אז אפשר לשחק לגמרי בלימוך, אפשר לשחק עם דף משבצות ולצייר עליו את האזור שבו הם מוצאים, אפשר, אם רוצים גם לקנות ולהכין דף משבצות מנוגלן גדול יותר, אבל אפשר למחוק עליו ולהזיז, אפשר גם לקנות מיניאטורות ולהזיז עליהם, וכל הרבה רציונליים זה עולים מה רוצים ומה מעדיפים. כן. יש לי שתי שאלות. אחת, מה זה משחק מיניאטורות? משחק מיניאטורות זה משחק שבגדול יש שולחן מאוד גדול, כן, קצת יותר גדול מזה נאמר, כן? ויש עליו תוואי שטח, כלומר יש עליו גבעה ועמק, כל מיני דברים כאלה, יש מיניאטורות של מה שאנחנו רוצים שיהיה, כן? יכול להיות היסטורי, יכול להיות פנטסטי, וכל אחד יש לו את הצד שלו, חברה שלו, והוא יכול בתורו לקדם את החיים שלו ולומר מה זה בעצם מלחמים מלחמה שונים. אם זה מעניין אותך, אתה יכול לרדת פה למטה, יש ב... אחד המוכרים פה מוכרים מיניאטורות. לא מוכרים, יש מתחם שמסכים מה... אם אתה יוצא מזה מהאשכול, אז זה נראה. בלוגיקים? כן, הוא יוצא מהאשכול. לא, הוא לא ממש יוצא מהאשכול. זה יוצא ו... הוספתי עוד שאלה. איך? אז שאלה שלישית, איך בונים בעצם לוח למשל דשא, שדה של דשא? אתה מתכוון למטולה פיזית? אי אפשר. אז הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לראות את זה פיזית, אנחנו רק מתקדמים אותו, אנחנו צריכים. פה יש דשא, פה יש כביש, פה יש דברים אחרים, ואז אנחנו בעצם מדמיינים את זה. מי שממש רוצה לבנות את זה, אז זה יכול להיות תחביב בפני עצמו. איך לבנות את זה, לצבוע את זה, אפשר לקנות דברים כאלה, כן, זה חושב שזה כבר בגלל זה כמה דברים לעשות. בעצם אפשר גם לפי אחת השיטות, או לא יודעת, לשחק על לוחות קיימים כמו... יש את הטריגה של סרט הבאות הישן, שזה מפייס סטרים, שזה... אפשר גם, אפשר לקנות פה שנקרא בתקרות, שזה משחק מוכן, שיש בו פוט משלו, ואפשר או לצלם את הפוט מהספר או משהו, או לצייר את הפוט, ואפשר לשחק בלי מפוט בכלל, אפשר פשוט לתאר, כן? אנחנו, אתם... עובדים בחדר די גדול, יש לו מצד אחד שורת כיסאות, מצד השני ספסלים, ומולכם יש חלון מאוד גדול שמשקיף קדימה. זאת אומרת, יש לנו את החירות להחליט איך נראה לוח המשחק. כן. ההבדל בין השיטות השונות הוא בדרך כלל מקורו בחוקים או בעולמות? גם וגם, וגם זה לא דברים שהם לגמרי נפרדים. כן, זה פרטי, כן. השיטה מאוד מאוד משפיעה על איזה סוג משחק בעצם יהיה לנו. להיכנס לזה קצת, להיכנס עמוק, ויש גם לדבר על זה בלי להכיר כמה דברים, זה כמה שיטות שונות, אבל בגדול השיטה מאוד משפיעה על איזה סוג משחק אנחנו נשחק. שיטות כמו גורל שהן כלליות, אז הן נלחמות ל... אם לא נוסחת מסוים, אבל עדיין אם אנחנו מרווחים, אם אתה רוצה לשחק בעולם מסוים, כנראה שאתה תעשה מכניקה שמספירה אותה, כן? אתה לא תשחק בשיטה שיש לו קסם, בעולם שאין לו קסם. שום שחקנים ולחץ, לא מה, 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 מ
נמצא פה, נכון? אנחנו משחקים את המשחק, לפעמים שהבנתי שהמנחה, כל אחד יוצא לעצמו, מציא לעצמו דמות. המנחה אומר אם זה מסכים, זה יתאים למהלך משחק וכולי. וזה בעצם בלי שיטה, ובעצם הוא קובע את המשימה ואת העולם לגמרי. יש גם מצד צריכים גם ככה, שאף אחד גם בלי שיטה, יש לזה לתרון, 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 אמון במונחה. כי יכול להחליט שמשהו לא עובד או לא עובד, וקצת קשה יותר משחקנים לדעת לו ראש מה הסיכוי של הפעולה שלהם להצליח. אבל אפשר לעשות גם את זה. במה תרוך למצוא קבוצה או לקומות שאפשר למצוא בהם קבוצה? אז בגדול, צורה אחת שאפשר, או שדבר אחד שאפשר לעשות, זה לתפוס כמה חברים ואפשר לשחק. כן, בגדול, אני מעדיף לשחק עם חברים שלי, כי נחמד לי עם חברים שלי. דבר אחר שאפשר לעשות זה ללכת דוגמה קבוצים, כמו זה, שבהם יש משחקי תפקידים, גם יש אירועים של משחקי תפקידים, אפשר לקנות להם תפקידים, וגם מחר ומחרתיים יהיה איפה שהיום לדעתי הכתפים בהזמנה מראש, יהיה שם משחקים שאנשים יכולים לבוא להצטרף. יש לנו משחקים קצרים יחסית, גם משחקים שיחסית מתאימים לאנשים שאין להם רקע. אפשר לבוא לראות מתי יש משהו שקורה ולהצטרף. אפשר גם לחפש באינטרנט, יש קבוצה בפייסבוק של משחקנים תפקידים בישראל או משהו מסוים לזה. אפשר לשאול שם מי רוצה לשחק, מה אמר ולחפש אנשים לשחק. כן, הקשר בין השיטות לרולפליי, לפי מה שהבנתי, יש שיטות שיותר תומכות ברולפליי ויש שיטות שיותר תומכות בחישובים ובאינפליי. אז כאילו, הקשר בין איזה שיטות יותר תומכות בזה ואיזה פחות. אז בדרך כלל אם השיטה היא יותר מורכבת טקטית, אז זה יגרום למי שמשחק להתמקד באזור הזה של איך אני ממצב את עצמי בדיוק בקרב בצורה שהכי מיטבית ואיזה התקפה תיתן לי את הסיכוי הצלחה הכי. רואים, זה פחות להתרכז בדברים אחרים. כן, כל אחד עם משהו מעדיף לעשות, כן? אבל, עכשיו, לא יכול להיות להזכיר של כל השיטות שיש, אבל מי שמעדיף, ששווה לחשוב איזה שיטה מעניינת אותנו, הרבה פעמים, מסתכלים בתיאור של השיטה, הם יתארו איזה סוג סיפורים איזו שיטה מספרת. כן, אם זו שיטה שמדברת הרבה על כבוד, זה יותר כתוב מזה. עניתי לך פחות או יותר שאלה? כן. יש לנו מקרה לעשות באמת את השיטות שהכי קל בהן לעשות משחק ראשון? אז משחק ראשון כדאי, אם את משחק את זה בצורה גדולה, אני יותר מכיר, אולי השיטה יחסית פשוטה. אז יש בעברית את ואנו, שזו שיטה יחסית פשוטה. שיטה יחסית פשוטה, ומבוסס על איזושהי שיטה גנרית חופשית שמונה ומבוך, ותרגום שלה לעברית פלוס עולם, אז ניתן איזשהו בסיס להתחיל. יש גם לעברית את קוסמים קטנים שזה להיות ילדים, אבל זה גם כן שיטה יחסית פשוטה. ומי שאני לא מחסום בשבילו, אז אני מבוסס ממש גם הדובה הנוכחית שאנחנו יכולים לראות מי שהיא מאוד טובה בעיניי, סטארטר סט, שזה בעצם קופסה שמכילה את כל מה שצריך בשביל לשחק. היא לא מאוד יקרה, אבל אפשר לשחק את השבועות, בעיניי זה מוצר מסכים. האם חובה לקנות משחק ראשון בשביל לשחק את ספרים, כאילו מלך קוביות, אבל ספרים הם לא מאוד מוכר לצורה. אפשר להרגיש אותם בבית אריאלה. יש כל הספרים שהם מוכרים בבית אריאלה בבית אריאלה. כן, אבל חוץ מהעניין של הכסף, האם זה בכלל ניתן לשחק בלי ספרים? אפשר. תלוי מה בדיוק משחקים. זה לא משהו שהייתי מציע בדרך כלל למישהו שאין לו ניסיון, כי השיטה מאוד עוזרת להבין מה לעשות ומה הדברים הראשונים שעושים ואיך לארגן את זה. אבל בהחלט אפשר לשחק בלי שיטה, בלי ספרים ולהמציא את הכל מהראש. גם אפשר להשתמש בשיטה כמו שרוצים, זה שיש חוק שכתוב בספר, אף אחד לא מכריח אותנו להשתמש בזה.
כן, אז כמו שאפשר, גם כאלה שאפשר לאכול אחורה או אי אפשר לאכול אחורה, אז כאן יש לנו הרבה הרבה יותר חופש, כי אין לנו את הלוח שמביא אותנו אפילו, אנחנו יכולים להחליט שאנחנו משתמשים בספר כחומר רקע בלבד, או שאנחנו משתמשים בחלק הזה של השיטה ובחלק האחר לא. כן? כדאי להבין קצת מה אנחנו עושים לפני שאנחנו עושים את זה, אבל גם אם לא נבין מה אנחנו עושים כל הזה, אנחנו נהנים עם זה לא משהו. טוב, אני אגב השאלות. דבר ראשון, כל המשחקים שדיברת עליהם זה משחקים של מלחמה. חומוזום Y ומיקרו. האם יש כאילו כל מיני דברים כמו חוליות, חדי קרן, עניינים של בנות, דברים כאלה? זו שאלה ראשונה. אז התשובה היא בגדול כן. המשחק הכי פופולרי הוא בכל מיני דברים שהוא משחק יחסית לחימתי. יחסית מה? לחימתי. כן, הוא מאוד מאוד מופן ללחימה. לא שאין מופיעות לחדי קרן, אבל זה הכיוון שלו. כשיש משחקים אחרים שהם מחבים לכיוונים אחרים. כן, במיוחד אם הולכים לכיוונים משחקים אחרים, אז שם יש הרבה מאוד משחקים חיים, שבהם אנחנו הולכים ומדברים ולא יושבים מסביב לשולחן. כן, שם יש, לא שאלה בין משחקים שולחנים, שזה גם משחקים שולחנים, אבל שם זה קצת יותר בולט, משחקים שיותר מתייחסים למערכות יחסים, או סיטואציות חריגות. לדוגמה, יש סטייל מבחק שולחני שיצא לי לשחק בו, אני חושב שזה רק סיור בעיה כמו זה. יצא לי לשחק מבחק שולחני שמדבר על מחיית לבלון ועל שחוק. זה לא נושאים קלים וזה לא רוב משחקי התפקידים. כן, אבל זה גם קיים. אוקיי, שאלה שנייה. זמן משחק סטנדרטי. אז זה מאוד תלוי בכמה זמן. ושוב, אני חושב לגזרת עוד שאלה, האם יש אפשרות שאותה חבורת יש משחק המשך שהוא המשך כל אותו משחק שהתחילו ביום שישי בצהריים. כן, אז זה בגדול מאוד רגיל בכלל הפרימי של האנשים ומה שהם רוצים. משחקים חד פעמים בדרך כלל נוטים להיות איפשהו בין שעתיים ל-4-5 שעות. פשוט כי זה זמן יחסית הגיוני שבו אנשים יפגשו ביחד. ויש הרבה משחקים שאנשים קוראים להיפגש כל שבוע, כל שבועיים, ובעצם הסיפור ממשיך להתפתח. וגם הדמויות מתפתחות שם, והעולם יכול להשתנות, אבל בעצם זה כמו סיפור קצר לעומת ספר. כן. עכשיו אפשר לעשות את זה באינטרנט? כן. וידאו צ'אט זה כלי מצוין לזה. של כמה אנשים ביחד? כן, של כמה אנשים ביחד, ואפשר גם להתכתב במייל או בפורום או בצ'אט, למרות שכל שינוי שנעשה בדברים האלה, כל מדיום כזה גם משפיע על המצב על המשחק. כן, זה שאני יושב או מישהו ואני רואה אותו, זה לא בדיוק אותו דבר, הוא בדיוק שאת. כן, שלא לדבר על אם אנחנו מתכתבים בצ'אט, או אם אנחנו בכלל מתכתבים באימייל, שזה אני שולח, והוא מתי שהוא יענה לי. זה לא קצת, אבל מנוכר כל העניין הזה של המשחק שמחוק, במייל או באינטרנט, בכל פלטפורמה שלי. חוויה מאוד שונה, כן. שאלה הבאה שלי, מה הסתנאות הוא בגלל שזה כבר זה בכלל קורה? האם אנשים עדיין מעדיפים להתרגש? אז התשובה היא כן, תלוי, יש אנשים שמאוד נוח להם עם הווידאו צ'אט, הם מוכנים הם גרים במקום יחסית מרוחק, כן, ויחסית קשה להם למצוא עם מי לשחק אז הם יעדיפו להבין את זה, כי אם זה חוסך להם שהנסיעה כל כיוון, אז זה משמעותי בשבילם. כן, הרבה אנשים, כולל אותם, מפגשים באופן יחסית קבוע, אומרים, וכן מעדיפים את האינטראקציה המיידית. זה עניין של העדפות של דברים שהם שונים. אין חמלה בכלל, נכון? חמלה. אין את הפרמטר של חמלה בתוך המשחקים הללו? בוודאי שיש, אני משחק. בוודאי שיש. אני משחק, תלוי בדמויות, כן, אפשר לשחק כמו שאין בחמלה, כמו שאין בחמלה. כן, יצא לי להריץ משחק. אני חושב שמלכו להילחם בחבורת ואחר כך הם גילו של האורקים האלה יש ילדים. כן, והיה להם שם איזשהו דיון שהוא משמעותי. כן. ותמיד במה רוצים לשחק. כן. אם מעניין אותי, זה כיף. טוב, אני אומר, לא מעניין אותי. אני יכול לבנות עולם שבו יש מבורות טובים מול רעים, ואני יכול לבנות עולם שהוא מורכב יותר. כן.
זה מאוד תלוי במה אני מעדיף לעשות. כמו שעולם יותר מורכב, זה בעצם במשחק אמור להיות יותר המשכי ויותר ארוך. כל שעולם יותר פשוט ושחור לבן, אז אני אומרת שחור. לא בהכרח, אני יכול לעשות משחק מאוד מורכב שהוא בשעתיים, שהוא יותר עמוק ומודרני, הוא בדרך כלל נושא להצליד, בגלל אנשים לצלול פנימה יותר מהר, ומראש לשים אותם בסיטואציה מורכבת. אבל כשאני עושה משחק שהוא אורך, אני חושב את זה רחב יותר. להציג יותר, אני רוצה דילמה מוסרית כבדה במשחק התוצר, אני יודעת לשים רק את זה, ואני רוצה למקד את זה במשגר, זה לא קצת קשה לי לדבר על זה. תודה, סליחה. אם אני טועה לא מזמן נשבר סיולם של מישהו ששיחק באותו עולם, באותו משחק D&D מעל 24 שנים. מי? זה שאלות סוציולוגיות שלי. אם נגיד חבורה של אנשים שאין את ניסיון רוצים לשחק פעם ראשונה, האם הם חייבים שיהיה להם מנחה בעל ניסיון? לא. ממש לא. אני הפעם הראשונה שהתחלתי משחק היה ביסודי, בלי יותר מדי ניסיון. אפשר לפנות, שזה מאוד כדאי, אבל בעיניי, איזשהו ספר שמסביר איך משחקים, כמעט כל שיטה שתקני, אז יהיה בה איזשהו הסבר של איך לשחק, ואז אפשר לקרוא, ולשחק. שוב, אם זה מה שמתאים לכן, גם להצטרף למשחק של אנשים אחרים, זה גם דרך טובה ללמוד, כן? גם לקרוא זה דרך טובה ללמוד. גם וגם, כן? אבל זה קצת תלוי בעדפות שלך, מה שמתאים לך, וכל מיני קצועים שלנו. וגם אם יהיה משהו שלא תביני, תביני לא נכון, זה לא נורא. כן, כאילו, כל החוקים, המטרה שלהם היא שהמשחק יהיה כמה שיותר נחמד, אבל אם את לא עוקבת אחריהם נכון, לא קורה שום דבר. גם אני והחברים שלי, אם יש איזשהו משהו שאנחנו לא זוכרים בקשר לחוקים, זה קורה לא מעט, כי זה לא הדבר שהכי חשוב לנו, אז בדרך כלל אני מנחה כרגע, אז מה שאני עושה, אני אומר להם, עזבו, נברר את זה אחר כך, בואו נמשיך לשחק. כאילו כיף לעצור. עכשיו, יש אנשים שלא משחקים כך, יש אנשים שמאוד חשוב להם לשחק נכון לפי החוקים. החוקים ושזה יהיה מסודר. כן, זאת שאלה שלא מעדיפים. כן, מי שמאוד חשוב לו החלק הטכני, האסטרטגי, הטקטי, אז לא יתנה כך. כן, גם אם הוא טועה, זה לא סופר. אני חושב שככל שיש יותר חוקים, ככה יותר קשה להיכנס למשחק. השאלה היא, אם אותם חוקים תמיד בתוך אותו משחק, ורק הטיפוסים משתנים. אז בגדול, אם אנחנו עוברים שיטה, יש דמיון בין שיטות בדרך כלל, אבל זה לא בהכרח אותו, לא מתוך אותה שיטה. בדרך כלל אפשר להתחיל באיזשהו מצומצמת יותר של חוקים שהיא פשוטה יותר. כן, בדרך כלל, אם אנחנו מדברים על משחק ארוך שנמשך על פני שבועות וחודשים, אז הדמויות יצטרכו פה, וזה יוסיף גם למורכבות של המכנית. כן, בהתחלה הדמויות יהיו פשוטות יותר. כן, הרבה פעמים יש... דמויות פשוטות, חוקים פשוטים. כן. דמויות מתרוקמיות יותר מורכבות, והחוקים נהיים יותר מורכבים. אז זה בא ביחד. בדרך כלל, בדרך כלל. משחקי מיניאטורות, תשאל את החבר'ה של מה אתם מכירים את זה יותר טוב. באמת, אני רציתי שלחום את הבן שלי, הצעירים צעירים שדיברת עליו. לאיזה גילים זה נקרא? כמה צעירים? אני חושב שזה אחרי מגיל, צריך ארבע או חמש, משהו כזה. עד? אני לא זוכר, אבל זה גם של... לפני אוגוסט. אני לא זוכר כרגע. נמלץ, כן, זה לא על זה. אני חושב שאפשר יהיה למצוא את זה בדוכן של חנות גיבורים,
אז כתוב על החומוס. איזה משחק זה ל... זה לא מוכן דוקנית, זה שיטה משל עצמו, עולם משל עצמו, זה על איזשהו עולם קסום, שבו יש ילדים עם פחות קסם, ולא זוכר את הכל בפה, אבל זה עולם פנטסטי שהוא שונה מהמחקרים דוקנים, בין השאר כי יש ספורט יוצרים. ויש אבל ערכה למחקרים דוקנים שבעברית? אין לצערי ערכה למחקרים דוקנים בעברית, לגרסה הנוכחית, זה איזשהו משהו שקשור לזכויות והדרישות שלנו, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל לצערי אגב, לגרסה הנוכחית שמחקרים דוקנים אין תרגום. בעברית יש רק את מה שכתבת? בעברית יש את פאת'פיינדר כרגע, שהיא קצת מורכבת, שהיא לא יודעת להכניס אליה. אז מה בעברית זה מתחילים? כן, יש את ורום שהיא מאוד נכבדה. יש קמפיין מימון המון שרץ עכשיו לשיטה של גיבורי על לבני נוער, של חיים. ויכול להיות שאפשר למצוא דברים עברית שהם ישנים יותר. כשאתה אומר עולם, אז כאילו, מה אני מתכוון מבחינה של איזה ממדים, מה גיאוגרפי, מה יש בעולם שלך? אז כמו שיש, תחשוב על העולם של כוכבים, או העולם של סרט הבאות, או העולם של הארי פוטר. כל אחד מהם יכול להיות עולם שאנחנו נרצה לספר סיפור משלנו. זה הכוונה בעולם. שאלות נוספות? כן. תודה רבה. היא זאת שמשעון, כאילו, רוצה שאני אלך עכשיו כרגע. כן. הייתי פה קודם בחדר, אז היא רוצה את כולם שביעו את הזמן. תודה רבה לכולם. אפשר לתת לי שוב דרך האפליקציה של אייקון, אני מאוד אשמח לקבל משהו. תודה רבה.